לגבי הערכת מצב, ראשי הדסקים, אני מבקש להציג את העיקרים של הדברים. תן לי תמונת מצב קורונה בבקשה בן בתחילת הדרך. מדברים על 1,268 חולי קורונה, מתוכם 24 במצב קשה. מספר מבודדים כעת, מדברים כרגע על 74,600 מבודדים. המשבר הגדול כרגע זה משבר בידיים עובדות. בדגש על סוגיה של ענף העדרים כרגע, לצורך העניין יש מורים בשווי של 500 מיליון שקל על העצים, שהם יקטפו אותו והוא לא יגיע למדפים. יכול לייצר גם בעיה בביטחון התזונתי של מדינת ישראל. בית ספר בן גוריון. רגע, יש קשר יש? כן, יש להם 24 ילדים. 24 ילדים. והם מבקשים שיש מורות חיילות. שיש מורות. סבא. מבלי להכריז על מצב חירום לאומי, ובזמן שבחירי מערכת הביטחון והבריאות מתווכחים ביניהם על הובלת משבר הקורונה, בשטח הכיוון הוא בצבעים אחרים. ירוק כתום עם גוונים אזרחיים. אנחנו נמצאים במרכז הסיוע לאזרח שנפתח לפני מספר ימים בשיתוף כל ארגוני המתנדבים, משרדי הממשלה, מחוזות פיקוד העורף והרשויות, על מנת לתת מענה לצרכים ולדרישות כפי שעולות מהשטח, בהתאם לסדרי עדיפויות ובהתאם להכוונת התכנון. ללא תוכנית מגירה סדורה ומבלי שנערכו אימונים לתרחיש שמעולם לא תורגל כאן, כך נראה מרכז העצבים הכי מרגיע שאפשר למצוא בהתמודדות של המדינה עם המגפה המתפשטת. בתצורה הזו זו פעם ראשונה שזה קורה. היכולת לחבר את כלל הארגונים, משרדי הממשלה, תחת קורת גג אחת, על מנת לתת מענה מהיר בין אחד לשני, תוך יצירת גמישות. החלוקה הלכה טוב, זה היה פעם ראשונה שחילקנו, אז עדיין היה קצת תקלות, היה כמויות יפות של מתנדבים שהגיעו. אנחנו ביום שלישי צופים לחלק 60,000 מנות, כשהמטרה שלנו להגיע עד הרמה של 300,000 מנות. על מנת לאפשר למקום הזה לעבוד ברציפות 24/7, אנחנו עובדים בצורה של קפסולות. משמרת מגיעה, משמרת הולכת, בלי מגע בין אחת המשמרות. 32 ארגוני סיוע שונים הצטרפו ושלחו מעין קמבץ או קצין קישור לאוהל הזה שבמפקדת פיקוד העורף ברמלה. ככה זה שמערכת הביטחון השרירית והאיתנה עוזרת לאחותה הרזה והמקופחת. פיתחנו מערכת שבה כל ארגון שנמצא כאן ביחד איתנו מסביב לשולחן ומשרדי הממשלה והרשויות יכולים להיכנס לתוך המערכת הזו ולפתוח גם בקשה וגם צורך שעולה מתוך השטח, ואז בסוף ראש הדסק יכול לראות שיש לו גם יכולת וגם דרישה, יכול לחבר בין שני התהליכים האלה, ובסופו של דבר בתא השליטה שעליו אני אמון, אני יכול לחבר צורך עם צורך, בסוף לתת מענה למול הרשות המקומית או למול אותו ארגון שהעלה את הצורך הזה. אנחנו נותנים את המענה באופן רחב, ללא קשר, לא למגזר ולא לדת. אנחנו נותנים מענה לפער שעולה מתוך המרחב האזרחי. קופת חולים לאומית נתניה, באלילים בעמותה 19. סורוקה? הם כרגע יעלו את התרישה, עוד לא העלו אותה, אז אני לא... זה לשמרטפיות. לא, יש חיילות בית חולים, כן. כן, בית חולים. יש להם גם אוטובוס ויש להם אמבולנס. כרגע אתם רואים את החמ"ל הגדול הזה לפני סיעה של ההתפרצות, שמספר המתים הוא עדיין חד ספרתי, והעלייה בנשאים נצמדת להערכות. הזמן יקר להכין כאן למעשה, תוך כדי תנועה, את תוכנית העזרה הגדולה של ארגוני הסיוע וצהל לאזרחים החולים והנצורים. הרטפיות של פיקוד העורף מפעיל התחילו לעבוד. מצוין. נפתחות הבוקר, השמרטפיות שאנחנו במשרד הבריאות שתכננו להרחיב יחד עם השלטון המקומי יהיו במהלך הימים הקרובים. כנראה זה יהיה במהלך הימים הקרובים. הדבר הזה כל הזמן לנגד עינינו, כמה נדבקים, כמה אוכלוסייה נמצאת בבידוד, ובאמת להבין מה המשימה שכל מי שיושב פה נמצא. הדבר הזה משוקף בכל נקודת זמן. גם אם זה אלתור מאורגן ולא פקל מסודר שנפתח, בסוף ועדת החקירה תציין לטובה את האנשים האלה ואת המפקדים מהשטח שנטלו יוזמה ולא חיכו לפקודה.